מערכת COVID Clean, זאת המערכת אולי היחידה בעולם שיודעת גם לסנן אוויר בחדר וגם לנטרל משטחים. המערכת קלה, היא נעה על גלגלים כמו שאתם רואים, ידידותית למשתמש. אני אראה כאן את מערכת הבקרה המתוחכמת שלה, הפעלה בלחיצת כפתור, הפעלה שנייה רק של המפוח, אנחנו יכולים להעלות את רמת הספיקה של האוויר או להוריד. בנוסף יש כאן מערכת UVC שאראה את היכולות שלו. ויש כאן מערכת הפרוביוטיקה שנרחיב אולי בהמשך. המערכת הזאת בנוסף יש לה כאן מערכת תחזוקתית שיודעת להגיד מתי להחליף את נורות הלד או מתי להחליף את האולפה פילטר. אני אסובב טיפה את המערכת כדי להראות את הטכנולוגיות של המערכת. האוויר נכנס מהצדדים בצורה חופשית. יש לו פילטר ראשוני שעוצר את החלקיקים הגדולים, מפוח שדוחס אוויר. טכנולוגיה הראשונה הייחודית זה מערכת שנקראת אולפה פילטר ולא אפה פילטר. אני רוצה להדגיש שווירוס הקורונה, הגודל שלו זה 0.1 מיקרון. הוא כבר נתפס בפילטר הזה. כל המערכות המשווקות היום בעולם משווקות עם מערכת שנקראת אפה פילטר, שזה מסנן 0.3 מיקרון, שדרכו עובר הווירוס בקלות רבה. ככה שהמערכת הזאת אולי היחידה שיודעת לעצור את הווירוס כבר בדרגה הראשונה. מערכת הנורות UVC הן בתדר שמתאים להרוג את ה-RNA של וירוס הקורונה. ביצענו עליו את כל המחקרים על מנת לוודא שבספיקה הנכונה ובעוצמה הנכונה הוא אכן הורג את וירוס הקורונה. בנוסף יש לנו כאן פילטר פחם, הוספנו אותו כדי לנטרל גזים וריחות. ההיילייט של היחידה הזאת זה מערכת שנקראת Better Air, מערכת של קסטה עם חיידקי פרוביוטיקה. החיידקים האלה משוחררים בפולסים יחד עם האוויר. ברגע שהם משתחררים לאוויר, הם מתיישבים על משטחים, ואחרי בין שעה לשבע שעות, המשטחים סטרילים, נקיים מחיידקים ווירוסים, ככה שהמערכת הזאת היא מערכת שוברת שוויון, יחידה בעולם, שיודעת לעשות, לתאר וירוס קורונה גם באוויר וגם על משטחים. למי מיועדת המערכת למעשה? לכל מחלקה זיהומית בבית חולים, מחלקת קורונה בבית חולים, וכבר ישנה מספר רכישות של בתי החולים שהתעניינו ורכשו, לבתי כנסת, בתי אבות, מסעדות, בנקים, בתי מלון. למעשה בכל חלל סגור היא תמנע ותקטין את סיכוי ההידבקות בווירוס הקורונה, לא רק בווירוס הקורונה, גם בשפעת, גם במחלות אלרגטיים אחרים, כמעט בכל נושא היא משפרת גם את הנשימה וגם את ההרגשה הטובה בחדר.